גבירותיי ורבותיי, אני שמח מאוד uh, להיות בין 16, 16, 16 הנבחרים. אני אדבר על מומחיות. אני רואה בין הצופים כאן את מורי ורבי אורי אפק. Uh, אני רוצה לדבר על מומחיות. אני חושב שרצף ההרצאות הוא נפלא עבורי, כי אני נבחרתי להרצות מיד אחרי אנסטסיה. שבוודאי כולכם תסכימו איתי שהיא מומחית. אבל בשמונה דקות היא לא יכלה לתאר כיצד היא הגיעה להישגים שלה. והיא מומחית בתחום שאנחנו קוראים בספורט סגור, כלומר מיומנויות סגורות, שבהן יש לה את סכמת ההופעה, היא מגיעה, מרוגשת, מנסה לווסת את הרגשות שלה, מופיעה, משלימה את הסכמה הברורה שלה ויוצאת החוצה מהבריכה. מספר האנשים כאן משחקים מיומנויות פתוחות, כדורסל, כדוריד, כדורגל. יש להבדיל בין מיומנויות פתוחות למיומנויות סגורות בחקר האקספרטיז, בחקר המומחיות. אבל בגדול, כמו שאני אומר תמיד לסטודנטים שלי, כל תופעה היא מורכבת, רב-ממדית ויחסית. כי כדי להגיע למומחיות ספורטיבית, צריכה להיות איזושהי קומבינציה, אינטגרציה של תכונות קוגניטיביות, רגשיות ומוטוריות. כלומר, שלושת המערכות האלה צריכות לעבוד בהרמוניה, בזמן הנכון, בזמן התחרות האמיתית, וכמובן, כל המערכות האלה חייבות להיות מתורגלות על ידי אימונים מכוונים במשך הזמן. אז בשמונה דקות ננסה להעביר את המסר דווקא בתחום המנטלי, שזה תחום ההתמחות שלי. כפי שאנחנו יודעים, מורכבות בין המערכת המוטורית למערכת הריגושית, למערכת הקוגניטיבית, היא בעייתית ביותר, ויש לפרק אותה, את המורכבות הזאת, כדי לבנות אותה מחדש, והחשוב מכל, כיצד מאמנים את שלושת המערכות ביחד. אז אני קודם כל אפרק את המערכות, ואני אגיד, דבר ראשון, צריך להיוולט עם גנטיקה נכונה. מייקל פלפס, תסתכלו איזה מידות יש לו. אבל השאלה האם הגנטיקה מספיקה כדי ליצור מודל כמוהו, או כדי לבטא את היכולות הגנטיות שלו? ממש מדהים. יש כאלה שאומרים שהיה צריך לחיות עם דולפינים. אני רוצה להתמקד כאן על uh, כמה היבטים. ההיבט ראשית החשוב שאני מתמקד בו הוא ההיבט הפרספטואלי-קוגנטיבי. שחקנים שמשחקים או קלעים שקולעים, uh, ישנו עיבוד מידע. עיבוד המידע הזה מתחיל במערכת החישה, עובר דרך הזיכרון לקצר הטווח למערכת עיבוד ה... מידע לטווח ארוך. תוך כדי אימונים אנחנו צוברים ידע וידע וידע וידע, וגם המערכות הפרספטואליות קוגניטיביות בעצם מסתדרות עם הידע הזה, או משרתות אחר כך את המערכת המוטורית. סליחה, אחזור חזרה. יש לנו כאן את המערכת החברתית, אנחנו משחקים בתוך, מבצעים משימה, מורכבת לפעמים, בתוך סביבה מורכבת. וכמובן, שתי המערכות האלה צריכות לתפקד ולהגיע לזון. הזון הוא האזור שבו רמת הערעור מאפשרת לספורטאי לתפקד בצורה האופטימלית ביותר. אז אם אנחנו מתחילים בעצם במערכת הוויזואלית, מערכת הראייה, כן? אז כפי שאנחנו רואים, הקשב הוויזואלי הוא במיומנויות פתוחות, שונה מזה של מיומנויות סגורות. אני אדגים את זה. שימו לב, שחקן שצופה כאן בשחקני הקבוצה היריבה ובשחקני קבוצתו עצמו מביט, ותסתכלו איך האקספרט, איך המומחה, מביט לעומת המתחיל, הפחות מיומן. מסתכל לכיוון אחד, צובר את כל הידע, למקום אחר צובר את כל הידע ואז במערכת לטווח רחוק, הזיכרון לטווח רחוק, זוכר את כל מה שהוא ראה. שימו לב איך הנוביס, איך המתחיל מביט, אלא ה... עובר מגירוי לגירוי, מגירוי לגירוי לגירוי, וכשמגיע לגירוי האחרון לא זוכר את הגירוי הראשון. ילדים מפנים את המבט אל הכדור, מומחים אל המרחב ומחברים, עושים אינטגרציה. בשלב הזה מתחיל עיבוד המידע, כי ברגע שאני צובר ידע ועושה סלקציה לגירויים החשובים יותר במרחב, גם הציפייה שלי משתפרת וגם קבלת ההחלטות משתפרת. בואו נסתכל רגע על הגולף האי, כך נראה כאשר הוא הולך לחוות את החבטה, מאוד מאוד יציב בין הגומה לבין מנח הכדור. תסתכלו את המתחיל, מסתכל לכאן, חוזר. מסתכל לכאן, חוזר. כלומר, ללא הרף ישנו מעבר מגירוי לגירוי, בלי יציבות של קשב ראייתי. ובפועל, מה שחשוב לנו לדעת, אנחנו, כאשר אנחנו עובדים עם כלה, אנחנו מודדים את גלי המוח שלו, מודדויים את רמת האמוציונליות שלו באמצעות ביו-פידבק ובעזרת אייטרקר. tracker כלומר, טכנולוגיה שמאפשרת לנו לראות להיכן מביט והיכן מופנה הקשב בכל רגע נתון. וכמובן, אנחנו רוצים שרמת העוררות תהיה כאן. וכל אחד, כל ספורטאי יש לו רמת עוררות ספציפית. מדוע? כי ברמת העוררות הזאת המערכת הפרספטואלית קוגנטיבית מוטורית עובדת בצורה המושלמת ביותר. וכיצד עושים את זה? ראשית עלינו להעלות את הביטחון העצמי והאמונה של הספורטאי בעצמו, ומצד שני להפחית את איום המשימה שהוא עומד בפניה. כאשר המסוגלות העצמית תהיה גבוהה ותפיסת המטרה נמוכה, אז הוא יוכל באמת להסתגל למצב הרבה יותר טוב. ולכן, כמו שאנחנו רואים היום, הטכנולוגיה מתפתחת, יש לנו את הכובע עם האלקטר... האלקטרודות היבשות שמאפשרות לנו לראות איך פועל המוח בכל שנייה ושנייה, יש לנו את האפשרות לראות היכן הוא שוגה והיכן לא, מהי רמת העוררות שלו, ומטכנולוגיה ישנה של MRI כזה לעבור לטכנולוגיה חדישה של כובע אה, אה, שמאפשר לנו לראות את עיבוד המידע ואת התכונות הקוגניטיביות שקורות בו זמנית לספורטאי. וכמובן, כל הנושא הגנטי הרפואה שלאט לאט הופכת להיות לאישית, כאן בספורט נדע יום אחד על פי הגנטיקה להתאים את האמון אל הספורטאי הבודד. ובכך סיימתי בשמונה דקות וחצי אני חושב את כל מה שרציתי להגיד שהדובר הראשון שהיה פה רוצה הרי להעביר את כל המידע אלינו בקלות, אני מקווה שחלק מהאמרים יעברו דרכו. תודה רבה.